בשבע השנים האחרונות מרכז את כל מערכת הקשרים של עיריית ירושלים עם כלל האוכלוסייה הלא יהודית בעיר. אנחנו מדברים על כ-37% מתושבי העיר, כ-350,000 איש, ואנחנו מדברים על נושא מרתק שבזמן האחרון הציבור מתחיל להיחשף אליו יותר ויותר, וההרצאה שלי תעסוק גם בחלופות שיש למדינת ישראל למול האתגר שמציגה הסוגיה של ערביי מזרח ירושלים, אבל גם אנסה לשתף אתכם בהבנה האישית שלי, כיצד אני רואה במשקפיים האישיות שלי את התהליכים המרתקים בעיניי שעוברים על ערביי מזרח ירושלים, שמתומצתים פה בשקף הזה שתכף נגיע אליו. אני רוצה להתחיל אבל מחוויה אישית לפני 7 שנים, זה פחות או יותר היה המפגש הראשון שלי עם נציג ציבור ערבי. הגעתי ללשכת ראש העיר אחרי איזשהו חודש של התאקלמות. הבנתי שהדרך הכי טובה ללמוד את התפקיד הוא פשוט לצאת לשטח. הלכתי למנהל הקהילתי, בירושלים יש 28 מנהלים קהילתיים, 7 מתוכם בשכונות הערביות, והלכתי למנהל קהילתי בית חנינה, הוא מנהל הקהילתי הגדול המבוסס ביותר. נפגשתי עם יושב ראש המנהל הקהילתי, אמרו לי אתה עומד לפגוש אדם בשם אבו מאזן, שזה דרך לא רעה להתחיל תפקיד, ישר להיפגש עם הרئיס, ונפגשתי עם אדם מרתק, קוראים לו מוחמד מסרי, איש מאוד חכם, שאמר לי את המשפט הבא שמלווה אותי כבר פחות או יותר 7 שנים, זה פחות או יותר היה המשפט הראשון, הוא דרך אגב מדבר עברית צחה לחלוטין, זה היה פחות או יותר המשפט הראשון שהוא אמר לי כשנכנסתי לחדר, אני לא מקנה בך, יש לך את התפקיד הכי קשה, אתה מייצג גוף לא מתפקד מול אוכלוסייה עוינת במקום הכי מסובך בעולם. מה אני יכול להגיד על המשפט הזה 7 שנים אחר כך? המקום מסובך בלי ספק. האוכלוסייה ברובה המכריע לא עוינת, ועיריית ירושלים, לתחושתי אישית, מתפקדת היום הרבה יותר טוב בשכונות הערביות ממה שהיא תפקדה בעבר, מהסיבה הפשוטה שראש העיר שהיה פה קודם הביא איתו גישה מאוד מקצועית של מתן שירות ללקוחות ולטובת העניין העירייה רואה בתושבי הערבים לקוחות של שירותים מוניציפליים בדיוק כמו כל תושב אחר בעיר. ואחד, אני אשתף אתכם בעוד חוויה עם ניחוח אוריינטלי מתוך היומיום שלי, שאחד המשפטים הכי טובים שיצא לי לשמוע, יש משפט בערבית שכשאתה רוצה לתאר חוויה של בזבוז זמן אז אתה אומר טיטי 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 זיי מרוחתי זיי מאג'יתי, כלומר טיטי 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 זה רק בשביל המוזיקה, אין בזה משמעות, אבל לטובת העניין יצאתי כלעומת שבאתי, לטובת העניין בזבזתי את זמני לחלוטין. וועדי הורים במזרח ירושלים שפגשים איתי הרבה מאוד אומרים לי שאחד המשפטים שהם כבר לא אומרים על הפגישות בעירייה זה את המשפט הזה, כי הם מבינים שיש גישה מאוד מקצועית של מתן שירותים. ובמובן הזה אני רוצה לבסס בזמן הקצר שעומד לרשותי את הטיעון הבא. דאגה אזרחית לרווחתם של התושבים הערבים במזרח ירושלים, ורובם המכריע הם אנשים נורמטיביים ושומרי חוק, היא בעיניי מרכיב יסוד בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. מהסיבה הפשוטה שאחד המסקנות שעלו מכל הדברים שנאמרו פה, הוא שירושלים, ואפילו לא נכנסנו אפילו לסוגיית הר הבית בתוך הדברים שלי, אבל ירושלים היא אפקט הפרפר של המתיחות בישראל ובמזרח התיכון כולו. ואני רוצה להגיד לכם מתוך 7 השנים האחרונות, שהגורמים הנורמטיביים והפרגמטיים בקרב האוכלוסייה הערבית, ואני מדבר על ועדי הורים, ואני מדבר על ועדי סוחרים, ואני מדבר על מוכתרים ומנהיגי שכונות, ואני מדבר על נשים, ואני מדבר על מחנכות, ואני מדבר על מנהלות בתי ספר שמנהיגות בשכונות שלהם גם מול גברים, הם היו מרכיב יסוד בהרגעת הרוחות בירושלים. כשהממ"ז ישב פה ואמר מה המרכיבים שבאמצעותם הוא מצליח ביחד עם הריה לכבות הלהבות, הוא דבר ראשון דיבר על מסגרת השיח. אין דרך לנהל שיח עם מנהיגות אפקטיבית אם אתה לא נותן לה שירותים ראויים, כלומר לטובת העניין אין ספק שככל שרמת השירותים שאתה נותן כגורם אזרחי לתושבים הערבים בירושלים הולכת ועולה, יכולת שלך לנהל שיח אפקטיבי עם אותם גורמים שאתה תבוא אליהם בעת מצוקה ולפני עת מצוקה,
ותרצה לראות בהם שותף לשמירה על ירושלים כמי שהיא סמל לחיים משותפים אפשריים של יהודים וערבים בתוך ארץ הקודש. הבסיס לדבר הזה, היכולת לבוא לאנשים ברגעי משבר, היא היכולת לתת להם שירותים עולמים לאורך זמן. ובמובן הזה, היה פה בהתחלה השר זאב אלקין, והוא דיבר על החלטות הממשלה, ככל שעולה התקצוב הממשלתי, בד בבד עם התקצוב העירוני, והשירותים הניתנים בשכונות הערביות הולכים ומשתפרים, ככה היכולת לבסס שותפות אמיתית עם מרכיבים פרגמטיים בתוך האוכלוסייה הערבית בירושלים הולכת ועולה. ועכשיו אני עובר למה שאתם רואים פה. האוכלוסייה הערבית במזרח ירושלים, כשם שאנחנו עברנו עם עצמנו סביב השנה האחרונה, איזשהו תהליך של מחשב, אפילו חשבון נפש על מה השגנו ומה המגמות בחמישים שנה האחרונות, אז גם האוכלוסייה הערבית עוברת התהליך הזה. ואפשר לדבר על זה, וכתבתי את זה גם במאמר שמופיע באתר המכון, שבתוך הקבוצות השונות בקרב ערביי מזרח ירושלים, ואם תרצו אפילו במידה יותר מעמיקה, בתוך נפשו של הערבי הפלסטיני המזרח ירושלמי, יש דואליות בין ייאוש לבין תקווה. והמרכיבים של הייאוש הם כדלהלן. דבר ראשון, יש עוני ופערים קשים. אנחנו מדברים על כ-75% מהתושבים, ובפרט הילדים הצעירים שהם מתחת לקו העוני. אנחנו מדברים על עמימות סביב שאלות של זהות ואופק, כל סוגיית התושבות והאזרחות. אנחנו מדברים על החמרה בתנאי החיים מאז הקמת הגדר והניתוק מרמלה שמקשה על מרקם החיים הכלכלי של מזרח ירושלים, ואנחנו מדברים על חוויה של בדידות. כשאני נכנסתי לתפקיד שלי, אחת השאלות הכי בולטות שחזרו ונשנו, אבל למה? למה אכפת לך? למה אכפת פתאום לעירייה? מה היא פתאום רוצה להשיג? היא עכשיו סוללת כביש. איזה התנחלות הולכת להיות בסוף הכביש הזה? האם יכול להיות באמת שעיריית ירושלים עכשיו סוללת כביש בשביל לתת שירותים לתושבים ערבים? התשובה שלי הייתה, זה שכשהסלילה הזאת תהפוך למגמה, אז אתם תבינו שזו התשובה שלי לתושבים הערבים, הייתה שכשיהיה עשרות כבישים ולא כביש אחד, תבינו שיש פה איזושהי אמירה משמעותית. ובמובן הזה אני חושב, שערביי מזרח ירושלים היום יודעים יותר מבעבר שיש מגמה אמיתית של שירותיות. מתוך חוויית הייאוש הזאת נוצרו שני סוגים מאוד שונים של תגובות, שאני אגיד, מי שקצת מכיר את כתבי הרב קוק, יש פה איזושהי אמירה קוקניקית שהכל מגיע מאיזושהי הוליסטיות, בסדר? בעיניי שתי התגובות האלה, למרות שהן מנוגדות באופיין, מגיעות מאותו שורש. ושתי התגובות הן כדלהלן. מצד אחד, אלימות גואה וחסרת תקדים, כלומר, מי שעוקב אחרי אירועים של 2014, 2015, 2016, רואה שזה אחת הפעמים הראשונות, אם לא הראשונה, שבה ערביי מזרח ירושלים, לאורך תקופה ארוכה, מובילים לבדם, בלי הצטרפות של ערביי יהודה ושומרון, מאורעות אלימים קשים בתוך ירושלים, ובאותה עת יש מגמה שאנשים כמעט ולא מודעים אליה, של גידול דרמטי בביקוש לבגרות ישראלית. דיבר פה השר אלקין על הסוגיה של הבגרות הפלסטינית. ערביי מזרח ירושלים ועדי הורים שנתונים תחת איומים קשים מאוד על ידי פתח וחמאס, בוחרים באחוזים הולכים וגדלים לרשום את ילדיהם לבגרות ישראלית. שתבינו, הורה פלסטיני מזרח ירושלמי שרושם את הילד שלו לבגרות ישראלית, מקבל איומים במסגד, מקבל הקנטות, ועדיין, אם לפני 5 שנים, היו כ-500 או עד 1,000 תלמידים רשומים בתוך מסלול של בגרות ישראלית. היום אנחנו עם 5,700 תלמידים. אנחנו לא עושים את זה בשום כפייה, אנחנו פותחים את זה כאפשרות. מי שעוקב אחר הנתונים של הבקשות להתאזרחות מקרב ערביי מזרח ירושלים, רואה שאם בעבר זה היה עשרות ואחרי זה טיפס למאות, היום אנחנו מדברים על כ-2,500 עד 3,000 איש שממתינים להתאזרחות ישראלית. כשאני לומד בגרות ישראלית, וכשאני מבקש להתאזרח, אני כבר לא רק אינסטרומנטלי. אני כבר לא עושה דברים שהם רק בשביל מה שנוח לי. אני כבר מתחיל לגוע בעולמות של זהות. ולכן, מתוך כל הדבר הזה, מה שנוצר, זה שישראל, בעיני ערביי מזרח ירושלים, היא גם בריאתם המקור למצב המאוד מאתגר הזה שבו הם נמצאים, עקב הזנחה שהייתה עשרות שנים שרק לאחרונה מתחילה להצטמצם, אבל גם הפתרון. ולכן
השיח שהולך ומתעצם בקרב ערביי מזרח ירושלים, הוא שיח שבא ואומר למדינת ישראל את הדבר הבא. הרשות הפלסטינית איננה מתכוונת ליטול עלינו שום אחריות. יש לי היום צוות של 10 אנשים, אנחנו מפעילים פייסבוק של ראש העיר בשפה הערבית עם כ-35,000 עוקבים. אני לא רוצה לספר לכם מפאת כבודכם מה הברכות שמקבל אבו מאזן ליום הולדתו מתושבי מזרח ירושלים. מדבר על אבו מאזן, לא מבית חנינה, על אבו מאזן שיושב ברמאללה. האכזבה מהרשות הפלסטינית היא אדירה. ובתוך הדבר הזה, פתאום מתחילים להיכנס שחקנים חדשים, שאיראן הזכיר אותם, שבראייתי הם מהווים אתגר אסטרטגי גדול הרבה יותר מהרשות הפלסטינית לישראל, ואני מדבר על טורקיה והשחקנים שמטעמה, שחקנים אסלאמיסטים, שקשורים לפלג הצפוני של השייח ראאד סלאח ולגורמי אחים מוסלמים נוספים, שמעודדים רדיקליזציה דתית במובנים חברתיים, תרבותיים וחינוכיים, שבעיניי כמי שחי את מזרח ירושלים, הם הרבה יותר מאתגרים ממה שהיינו רגילים לראות עד עכשיו. ובצד ההשפעה הולכת וגדלה הזאת, יש הרבה מאוד שחקנים, במספרים הולכים וגדלים, וזה לא סתם דרך אגב, מי שעקב אחרי עיתוני הסוף שבוע, התחיל לראות שערביי מזרח ירושלים מתחילים לדבר על הליכה לבחירות. אל תראו את זה כסנונית, זה חלק ממגמה. המגמה פה היא שערביי מזרח ירושלים באים ואומרים את הדבר הבא. אנחנו, כמנהיגות צעירה, אני מדבר איתכם אנשים בגילאי 40, 50, 60, רוצים ליטול אחריות אזרחית על חיינו, רוצים לבוא ולהגיד לרוב היהודי שחי פה בארץ, שאחרי 50 שנה של מעמד לא ברור שבין תושב לאזרח, אני רוצה להיות חלק מתוך ירושלים. כשאני שואל פלסטינים ערבים מזרח ירושלמים איך הם מגדירים את עצמם, עוד לפני שהם מדברים על זהות ערבית, ועוד לפני שהם מדברים על זהות מוסלמית, ועוד לפני שהם מדברים על זהות פלסטינית, הם מדברים על זהות ירושלמית, איזושהי גאווה פנימית, ובאים ואומרים, אני רוצה לייצר פה איזושהי ירושלמיות ייחודית, שבה אני בא ואומר, יש שיח על הפתרון העתידי של ירושלים, אבל עד שהשיח הזה יוכרע אם וכאשר, אני רוצה לנהל פה חיים אזרחים, שבמסגרתם אני גם מוכן לקחת אחריות, כמו שאמר הממז. ואל הרוב הזה, השאלה היא מה התשובה שאנחנו אומרים. אני חושב שמדינת ישראל לאחרונה התחילה יותר ויותר להתעורר להבנה שכל ועוד ירושלים נשארת מאוחדת, יש פה סוגיה אזרחית כבדה ביותר, שהיא לא עוסקת רק, וזה הנקודה שתורף העניין בעיניי. סלילת כבישים ובניית בתי ספר בשכונות הערביות בירושלים זה לא רק עניין של צמצום פערים. כתבתי במאמר את המשפט הבא, ואני חוזר עליו פה. הגבול האמיתי של ירושלים נקבע על ידי המקום שבו עובר המטטה של אגף התברואה של עיריית ירושלים. אתם יודעים דרך אגב מה ההוכחה לזה? דיבר השר אלקין על שכונות חוץ גדר. מאיפה הגיע הרעיון הזה להתנתק מהשכונות שנמצאות מחוץ לגדר? מזה שהשירותי תברואה שם לא מספיק טובים. ואם יש לי איזושהי בעיה שאני לא יודע להתמודד איתה, אז בואו נייצר לכאורה איזושהי רשות אחרת, בואו נעשה אולי איזושהי ועדה קרואה. אתם יודעים מה יקרה אם זה יקרה? אני אספר לכם מה יקרה, כי אני אולי היחיד שמדבר עם התושבים הערבים שמחוץ לגדר. הם אומרים לי את הדבר הבא בצורה הכי ברורה שיש. ברגע שתהיה פה רשות חדשה, אנחנו מבינים שזה צעד ישראלי לקראת מצירה שלנו לרשות הפלסטינית, קרי, אנחנו הולכים לחזור לתוך הגדר. עכשיו, אם יש בעיית תשתיות בשכונות הערביות, שקשורה לזה שיש כמות מאוד מאוד גדולה של תושבים על תשתיות שגם ככה הן לא מספיק מפותחות, תחשבו מה קורה אם יש לך 100,000 איש, אז בואו נגיד ש-80,000 מתוכם יש להם הם ירושלמים ולא תושבי שטחים ויכולים לחזור לירושלים, אז תחשבו מה יקרה אם האנשים האלה ינדדו פנים. ולכן אני בא ואומר שבסוף העיסוק האזרחי שאותו מובילה היום עיריית ירושלים הוא משהו שבעיניי המדינה מתחילה להיות שמה, חייבת להיות שמה הרבה יותר. ובסוגיית מזרח ירושלים אי אפשר להיזכר רק כשקורים פיגועים. ואי אפשר להביא אותה לשולחן הממשלה רק כשמתחילים לזרוק אבנים ולא עלינו אנשים נפגעים מתוכם. סוגיית מזרח ירושלים היא סוגיה מבעבעת שחיה ביום יום, שלפני הכל היא סוגיה אזרחית. אני אצטט פה, אולי זה המשפט האחרון שעוד יש לי זמן להגיד אותו, אני אצטט פה את שיקו, מפקד המחוז היוצא, שבשיחה עם אנשי מערכת הביטחון,
שהשתתפתי בה, אני עשיתי להם סיור אזרחי, ואחרי זה הם פגשו את צ'יקו, והוא אמר את הדבר הבא. הוא אמר, סוגיית מזרח ירושלים לפני הכל היא סוגיה אזרחית. הפעלת הכוח מהצד הפלסטיני לא תיפטר אך ורק בהפעלה של יותר כוח מהצד המשטרתי הישראלי. יש פה אנשים שצריך לנהל איתם שיח מעמיק, שאפשר לנהל איתם שיח מעמיק, שמוכנים לקחת אחריות, שבתוך הנקודה, בתוך הדילמה האדירה שבה הם נמצאים, חלקים הולכים וגדלים מתוכם, רוצים לבחור בחיים אחראיים יותר. האם אנחנו צריכים לצפות מהם לאיזושהי פרו-ציוניות? לא בהכרח. האם דרך אגב, חלקם כבר מתחילים לדבר במונחים של ממש התאמות בחברה הישראלית? כן. ויש חלקים הולכים וגדלים מתוכם שבאים ואומרים, אני רוצה לנהל פה חיים נורמליים, מכובדים. עכשיו אני אגיד עוד דבר אחד, מי שעוקב אחרי הכלכלה הירושלמית, מבין שהחלק המזרחי והמערבי כל כך תלוי אחד בשני, אז ראש העיר דיבר פה על הסוגיה של חסימות הכפרים, שהיה לה גם את הערך הביטחוני שלה. אתם יודעים מהראשונים, התפרסם משום מה בתקשורת שאני כאילו המושל שמחליט מי עובר ומי לא. הזוי, כן? אבל אתם יודעים מהראשונים שהתקשרו לבקש להסיר את החסימות? כל המערכת הרפואית של ירושלים. כי בסוף ירושלים היום בנויה באינטראקציה בין מזרח לבין מערב, וירושלים מאוחדת במובן הזה, מדבר גם על לקיחת אחריות משמעותית ואמיתית על מערך החיים האזרחי. ואני רוצה, יש לי עוד שתי דקות, אני רק אגיד משפט אחרון. אם לא נעשה את זה, ואם לא נעשה את זה בעוצמה הרבה יותר משמעותית ממה שאנחנו עושים היום, כי היום אנחנו התקדמנו מאוד, אבל יש עוד אוקיינוס שלם להתקדם אליו, לא תיכנס, זה לא הרשות הפלסטינית שתיכנס להושיע שם. ייכנסו גורמים אסלאמיסטיים. את מה שאירן דיבר עליו בקונספט, ואירן גם חי את השטח, מי שיבוא איתי למזרח ירושלים ויראה את דגלי טורקיה בסלח הדין ובסולטן סולימן, אז זה כבר פה, וזה כבר שם, והאג'נדות האסלאמיסטיות כבר נמצאות פה. ולכן, במובן הזה, להעצמה של נוכחות ישראלית פוזיטיבית, יש משמעות של דה-רדיקליזציה במזרח ירושלים. עם כל המורכבות שיש להורה ערבי פלסטיני לרשום את הילד שלו לתוך תוכנית לימודים ישראלית, הגידול הוא דרמטי. עם כל המורכבות בלרשום את הילד שלך לתוך בית ספר ישראלי, כל בית ספר ישראלי של מנהל חינוך של עיריית ירושלים שנפתח במזרח ירושלים, הופך להיות אוברבוקינג, מהר מאוד. כי האיכות החינוכית היא בסוף מה שקובעת, ובסוף גם ההורה הפלסטיני. שבא וקורא את עיתון אל-קודס שמזוהה עם הפתח, ואחרי זה בא ויושב איתי במשרד, אומר, זה נורא נחמד מה שכתוב בעיתון אל-קודס, אבל לי יש 5 ילדים, אני רוצה שהם יקבלו את החינוך הכי טוב, ואני רוצה שהם יגדלו להיות אנשים נורמטיביים, וזה קורה דרך המערכות החינוכיות. ולכן, מה שאני חושב שצריך לחזק בצורה דרמטית, זה את המערכת האזרחית בתוך ירושלים, בד בבד עם התהליכים המשטרתיים המאוד חשובים שקורים, כי ברגע שהתושב מבין שכשרכב משטרה נכנס לתוך עיסאוויה, הוא לא בהכרח עכשיו נכנס בשביל לעצור אנשים, אלא הוא נכנס בשביל לפתור בעיית אלימות במשפחה, אז כל הקונספט משתנה. אני חושב, אני מאוד אופטימי, כי השינוי הזה מתחיל לקרות. אני חושב שהוא שינוי מבורך, ואני חושב שזה שינוי מרתק שכולם צריכים להמשיך ולעסוק בו. תודה רבה.